אמונה יומית של הרב בוגסי היא וילדה שקצת לא מרגישה טוב. בן אדם צריך שיהיה לו כוח גם לקבל בשורות טובות וגם לקבל בשורות רעות. והכוח הזה צריך לתת לו יציבות, שהוא לא יתרגש משום דבר. התרגום יונתן מספר לנו על סיפור של שרה אימנו שהגיבה בצחוק שאמרו לה שיהיה לה ילד, ואחר כך פרחה נשמתה שהיא שמעה שהוא נפטר. כלומר, גם אצל גדולי הצדיקים יש נקודה שצריכה חיזוק לשלמות שלה. וגם על נוח היה כתוב שהוא היה מקטני אמונה. למרות שבמשך 120 שנים הוא בנה את הטבע, עדיין 99.9 הוא האמין בזה שזה מה שיקרה. אבל חסרה לו הנקודה השלמה. ואז הרב מספר לנו על דוד המלך, על יוסף הצדיק, על אברהם אבינו, שהם הגיעו מקצה לקצה והם היו יציבים. ויש כאן משפט ממש חשוב. אין אצל המאמין פער רב בין הזמן של ההפתעה שהחיים זימנו לו, לבין ההתאוששות המתחייבת ממנה. ככל שהפער יותר קטן, ככה האדם מעיד על זה שהוא מאמין יותר, שנזכה לשנן ולחזק את האמונה שלנו כל יום.